לסיום אני רוצה להגיד לכם, לשאול אתכם שאלה. הרב כנס כאילו על התשובה עליה, אולי לכם יהיה. הייתה ילדה קטנה בגיל 10, חזרה בתשובה. שמע ככה מדי פעם שיעורי תורה באוטובוס מהנהג החרדי. והיא שמעה שיעורים יפים שם באיזה דיסק. והיא החליטה לחזור בתשובה, ילדה בת 10. ויום אחד הגיעה הביתה וביקשה מאמא של הסידור. אמא שראה מה, הסידור של מה? את מה את רוצה לסדר? לא, אני רוצה סידור! אומרת לה, סידור של מה? של הלו"ז של היום? אומרת לה, אמא, סידור, את יודעת, סדר תפילה. אומרת לה, סדר מה? מה לתפילה? אמרה לה, מה זה פה, עדתה? אני אחות של ליברמן. אני האח שלי, זה רון קובי. מה קרה לך? אני ובני גנץ אחים, יאיר לפיד זה אח שלי עם אמא שלי. אמרה לו, אמא, אני רוצה סידור. אומרת, הסידור לא בביתנו. פה זה כחול לבן. פה אין סידורים, פה זה חילוני, חילוני. אמרה, אמא, אני רוצה סידור. אמרה לה, אוי לך ולנפשך אם זה ייכנס לבית, שמעת? טוב, אמא. ויום אחד היא לא קנתה סידור. אבל היא השאילה מאיזה מקום שהיה שם ברכת המזון את הבירקון. המוכר ראה שהיא כל כך רוצה את הבירקון, אמר לה, שאלה, חיים שלי, תהני. היא מגיעה הביתה, מסיימת לאכול, והיא פותחת, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אזן את הכל. טטם טטטם בטטם טטטם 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 טטטם, פותח את ידיך. הוא משביע לכל חי רצון, ואכלת ושבעת, ובר, יש כאלה בורחים, ברחת, היא ברר, ברחת. ואמא שלו אומרת לה, מה זה? אומרת לה, מה זה, אמא? הביאה לה סתירה, פירקה אותה. לקחה את ברכת המזון, זרקה לה לפח. והילדה הזאת יום אחרי, הולכת לאותה מסעדה, שואלת הבחור עם הכיפה, באה לה ברכות מזון. אני, יש לי שאלה אליך. אני גרה ברמת גן, איפה שהכהן שם פותח בשבת, שם הכהן. אני רוצה לשאול אותך שאלה. אני לומד בית ספר חילוני, עם אמא רחוקה, ואני חייבת שתעשה לי טובה. תשאל איזה גדול אחד שאתה מכיר, האם מה שאני עכשיו רוצה לעשות זה מותר? אמר לה, מה? אמרה לו, אני לא מתביישת, כי אני אכתוב לך פתק, תעביר למישהו, תיתן לי תשובה. אמר לה, בסדר. אפשר עוד ברכת המזון? אמר לה, כן, מה זה, את אוספת? לא, אמא שלי זרקה את הקודם, אני את זה מבטיחה לך, אני אשניח, אני אמר לה, מה הכפרה, עליך תקחי, מה הכפרה, עליך תקחי. היא כותבת פתק. שלום לכבוד הרב. אני ילדה בת 10 שאימא שלי לא מרשה לי לקרוא ברכת המזון בבית. ואני כבר כמה ימים אומרת את ברכת המזון בעל פה בשירותים. האם מותר לי או אסור לי? אני רק רוצה לציין לרב שאני מסיימת לאכול, ואימא שלי מחפשת לראות מה אני עושה, ואז אומרת, אמא, יש לי קצת כאבי בטן, נכנסת לשירותים, וארבע דקות אני קוראת את כל ברכת המזון, מה שאני זוכרת. ואני גם מתכוונת לקנות ברכון ולהחביא אותו בתוך השירותים, שאני אכנס לשם לקרוא אותו בלי טעויות, האם מותר לי או אסור לי? כי יש לי צער מזה אם אני לא אקרא. הרב קניבסקי אמר, אני אומר לך מראש, הרב קניבסקי אמר, אין לי תשובה לזה. מה אתה אומר, מותר לה? או אסור לה? רגע, קודם כל זה מסירות נפש? אה? היום בחור יש לו אבא דתי, הוא כזה, אה? אה, וכזה שלנו, וכזה שלנו, זה אבא, אבא תודה. איזה חמוד. כזה, אבא, וזה, אכלתי, סבלתי, אבא, וזה. ילדה, בית חילוני רחוק, אמר. האם מותר לה? בשכן או לא? אתה כפר עליך, אתה המתיר האחרון, אתה. אמר הרב קניבסקי,
אין לי תשובה לגבי השאלה, אבל דבר אחד, אני יודע שהברכת המזון שעומד בשירותים, זה הברכת מזון שהקדוש ברוך הכי אוהב למעלה. אין ברכת המזון של השם יותר גבוה מהברכת המזון שלה בשירותים, אין יותר גבוה. למה זאתי אסור לה, בת עשר, נגדה, מה לא? והיא נכנסת לשירותים, כאבי בטן, וקוראת ברכת המזון. אומר הרב קייסקי, בסירות איפה שכזה קדוש ברוך הוא, דרך אגב, היום, באחד הספרים זה מובא, שהיום אותה אישה, אותה ילדה, חזרה בתשובה בגיל מאוחר, בגיל 16-17, עזבה למדרשייה, בגיל 19 יצאה לשידוך והתחתנה, והיום היא אימא ל-13 ילדים בבני ברק. קוראת ברכת המזון בשולחן.